מביאים לשמחה, יובל קרני. שלום, אורי יעקב, מה שלומך? שלומי מצוין, אבל יש דבר שאני ממש לא מצליחה להבין. שהוא. המסע ומתן הקואליציוני התחיל, נכון? נכון, הבוקר. עכשיו, מה נסגר, למה היום? למה? אנחנו אחרי מערכת בחירות אינטנסיבית ותוססת במיוחד. אנשים גמורים עדיין, זה חג פסח. אם לא עושים מסע ומתן בשישי ושבת, למה עושים מסע ומתן בחול המועד? אז תראי, קודם כל האמת היא, רוב השבוע, רוב חול המועד, לא יהיה מסע ומתן. זה הייתה איזושהי התעקשות כנראה, איזשהו... מצד מי? זהו, ליברמן אומר שהליכוד הזמין, הליכוד אומר לא, בכלל ליברמן הוציא הודעה שיש מסע ומתן, אז אנחנו נפגשנו היום. חשבתי שתגידי לי איך זה יכול להיות שבמהלך חול המועד יש כזה מזג אוויר סוער, קר, אין ממש, כאילו, מזג אוויר לא מתאים בכלל לאביב הזה, את מדברת על מסע ומתן קואליציוני. אבל זה דווקא אחלה מסע ומתן שמסע ומתן, בשביל אחלה מזג אוויר בשביל מסע ומתן, כי ברור של החרמון הם לא ייסו, אז לפחות שיעשו משהו מועיל. בואו נראה רגע את מה שאביגדור ליברמן אומר. אוקיי. מי שלא מוכן לכך, הוא יהיה אחראי על כך שממשלה לא תקום. אני חוזר ואומר, אני אומר, אם אנחנו נהיה בפני אלטרנטיבה, או לוותר על חוק גיוס בני ישיבות, או להישאר באופוזיציה, או ללכת לבחירות חדשות, אנחנו מוכנים. זה מלפני שבוע. זה מלפני שבוע. רגע, היום הוא כבר נפגש בכפר המכבייה עם נציגי הליכוד למסע ומתן. אז תראי, בוא נגיד לך משהו. בוא, אני אחזיר אותך רגע לשתיים או שלוש תוכניות אחורה. אנחנו עשינו איזה פינת פרשננו משל עצמנו. כל אחד ימר על תוצאות הבחירות. אני אמרתי לך שני דברים. אמרתי לך, אחד, שהליכוד יקבל יותר מנדטים מכחול לבן, כמעט דייקתי, בוא נגיד ככה. יותר קולות, יותר קולות. יותר קולות, נכון. אז הם קיבלו, ואמרתי לך שככל שניצחון של נתניהו יהיה יותר גדול, המסע ומתן הקואליציוני יהיה יותר מורכב, יותר בעייתי ומסובך. זה בדיוק הסיפור, נגיד ליברמן, שיושב על 5 מנדטים, לא משנה ראש הממשלה נתניהו עם הניצחון המפואר הזה של 35 מנדטים, הוא צריך את 5 מנדטים של ליברמן, בלעדיו אין לו ממשלה, ולכן ליברמן יכול לדבר גם על חוק הגיוס, וגם על נושא של דת ומדינה, וגם להציב אולטימטומים לראש הממשלה נתניהו. הוא יכול להציב אולטימטומים כמה שהוא רוצה, זה לא באמת ילך. הוא לא באמת יכול להשיג שום דבר בתחומי הדת ומדינה, חבל שהוא ייכנס לשם בכלל. למה? הוא רוצה את הביטחון, ביבי ייתן לו את הביטחון. אבל אין מחלוקת על הביטחון, הסיפור לא תיק הביטחון. ליברמן יכול לקבל גם את תיק הביטחון, ואפילו יותר מזה, גם לקבל עוד תיק בכיר נוסף. הוא יקבל תיק בכיר נוסף. הוא רצה אולי את תיק הפנים, התפשר על הקליטה, אבל זה לא משנה. אני רק מסביר לך שבשיטה שלנו, השיטה הפוליטית או הקואליציונית, שיטת המשטר בישראל היא כזאת, שבסוף מפלגה כמו של כחלון, כמו של ליברמן, 4-5 מנדטים, מקבלים עולם ומלואו. סוחטים וסוחטים וסוחטים. אני לא מבינה דבר אחר. ראינו הרי שהנציג של הליכוד במסע ומתן זה נתן אשל. עכשיו תראה, כל מי שהולך עם ביבי, מהר מאוד פועל נגדו, נכון? זה דיר חפץ וזה כן. פילבר. וזה הילד שקד, וזה נפתלי בנט, וזה מיכאל האוזר. כן, נתן אשל מעכשיו, מהיום בצהריים בכפר המכבייה ברמת גן. איך זה יכול להיות שנתן אשל הוא האחרון שמחזיק מעמד עם ביבי? הוא עבר את הישרדות, פשוט מאוד, והוא כנראה גם לקח שם בגדול מקום... לא, לא. יש פה משהו אחר, זה לא הגיוני. יש. ואז אנדל, תראה, כל מי שהלך עם ביבי, או פורש מהר מאוד, או רץ נגדו, נתן אשל... הוא סיען, הוא סיען בהישארות שלנו. זה לדעתי צריך מהמזנון בפני עצמו על נתן אשל ביחסיו עם בני הזוג נתניהו. זה בהחלט חריג, תקשיבי, הרשימה עכשיו שנתת, הדוגמאות שנתת. וזה קצת, זה על שם הזלג ובשליפה יש עוד רשימה ארוכה מאוד. זה הכרחון, אבל תראי, נתן אשל הוא באמת גם סוג של מעורר איזשהו סוג של התנגדות. ראינו אותו במסע ומתן הזה, ראינו גם את תמר זנדברג כבר שמוכל על זה שנתן אשל מעורב במסע ומתן הקואליציוני. הנה יש מציאות שהעלתה תמר זנדברג, היא טוענת שלמעשה נתן אשל חלק מהפרישה שלו בלי לערב הליכים משפטיים או נציבות שירות המדינה או אפילו בית משפט, הוא התחייב שלא יהיה עסוק יותר או לא ינהל שום דבר בנושא החיים הציבוריים. אבל זה לא באמת חיים ציבוריים, כי זה לא מהכסף הציבורי, זה משהו שהליכוד משלם לו. לא, פוליטי זה כספי ציבור, זאת חלטורה של נתן אשל. לא, פוליטי זה כספי ציבור. כל מה שמשלם הליכוד לנתן אשל וכל מי שעבד איתו בקמפיין, זה הכל מכספי מימון מפלגות שאת ואני משלמים. אז במובן הזה אפשר... ותמר זנדברג. כן, אבל גם תמר זנדברג. וגם מה שתמר זנדברג, זאת הנשמה שלי, זה מהכספים שלה. אני אומר לך, לטעמי, זה קצת קטנוני עכשיו להגיד לנתן אשל, אל תהיה חבר בצוות המסע ומתן, אבל הנה, זה קורה. אבל תראי, בסוף, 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 אנחנו נראה פה איזשהו מסע ומתן של סחיטות ואיומים ואולטימטומים, אז אנחנו... בוא נעשה את המסע ומתן האלטרנטיבי שלנו. נמצא איתנו כאן, אדוני ראש הממשלה, בנימין נתניהו.
אוקיי. נמצא, זה נכון, עם הכתר על הראש. ביבי עם הכתר, עם פסל החירות, ביבי האמריקאי. בוא נגיד לצופים שלנו היקרים, שכל הזמן כותבים לנו בטוויטר, במקומות אחרים, מה מופע הבובות והברווזים של מוריה, אז הנה חזרנו, אז אנחנו, הם יהיו אותנו חלק מהמסע ומתן הקואליציוני, בבקשה. יאללה, בוא נתחיל. מי אתה רוצה להיות ראשון? אני אבחר. טוב, אני, אז רגע, רק נסביר לכם שאנחנו עושים איזה סוג של מסע ומתן קואליציוני, שאנחנו חושבים שמה שהכי חשוב במסע ומתן שאנחנו עושים פה, זה הכל לטובת הציבור. אף אחד מאיתנו לא רוצה להיות שר. קרני, כל דבר שאנחנו עושים זה לטובת הציבור. בשביל מה אנחנו פה בכל מועד פסח? אז אנחנו... את מי להביא לך ראשון? את ליברמן. ליברמן, בבקשה. תראי, זה... תלחש לו מה כדאי שהוא יבקש. אז ככה, זה אביגדור ליברמן, שמנהל מסע ומתן עם ראש הממשלה נתניהו, על אולטימטומים ועל תיק הביטחון וכו'. ואני אומר לליברמן, גיור ולא גיוס. מרקולים בשבת ולא ישמעאל הנייה. עזוב אותך מהנושא הזה של חוק הגיור, שבאמת אף אחד לא מבין בסוף מה יצא ממנו. את יודעת מה, אני אגיד לך אפילו משהו מעבר לזה. על זה נפלה הממשלה, על זה אולי לא תהיה קואליציה, על זה לא נפלה הממשלה. הממשלה נפלה חוק הגיור, היא כאילו. זה היה תירוץ בשביל שהממשלה טיפול, הממשלה נפלה, כי נתניהו רוצה ללכת שוב לבחירות. זה לא באמת בגלל חוק הגיוס, וזה לא חוק הגיור. אז אני רוצה להגיד רגע לליברמן, רגע, להשלים את המסע ומתן של ליברמן. אני אומר, תתעסק בנושא דת ומדינה. יש פה קואליציה גדולה, עם נציגות גדולה מאוד של חרדים. למעשה החרדים הם השותפים הגדולים והבכירים ביותר של נתניהו. עזוב אותך מכל מיני נושאים שמעורר מחלוקת, תטפל בנושא דת ומדינה. Okay. רוב הציבור בישראל תומך בזה. אוקיי, okay, תודה רבה, איבט. לא מעניין. מי את בוחרת? שאתה אומר. אני עם כחלון. אני רוצה להגיד משהו לכחלון. קודם כל אני רוצה ללטף אותו, ולהגיד לו שזה לא נורא, ושלפעמים בחיים קצת נכשלים, ולפעמים בחיים מכוח גדול עוברים לכוח קטן. אבל מה שאני כן רוצה להגיד לך, כחלון היקר, אתה מזכיר לי אותי בדיאטות, שאני מתחילה משהו וזה לא עובד, ואחרי כמה חודשים אני אומרת, אולי אני אעשה את זה עוד פעם. לא. היית באוצר. זה לא היה טוב. זה לא רעיון טוב. אל תלך לאוצר. תחשוב על משהו אחר. אתה רוצה להיות חברתי? תדרוש את תיק החינוך. קח את תיק החינוך, אתה תעשה פלאים בחינוך. אתה תיקח מערכות חינוך אליטיסטיות ותהפוך אותן לנגישות. אתה תפחית את תשלומי ההורים. לך לחינוך ותבנה את עצמך מחדש, כי גם מוישלה, גם אם אתה לא תרוץ שוב במפלגה עצמאית, גם אם אתה תהיה חלק מהליכוד, אתה צריך לחזק את עצמך ולמצב אותך כממשיך אפשרי ביום שאחרי נתניהו. תני לי בבקשה את יעקב ליצמן. ליצמן, יש פה אחד עם כיסוי ראש, זה יכול להתאים? כן, משהו כזה, רק הצבע, אני לא בטוח שליצמן היה קונה את הצבע הזה. טוב, אז שלום ליושב ראש יהדות התורה, יעקב ליצמן. הרב, אני אומר לו, הרב יעקב ליצמן, ואני אומר לרב ליצמן, בוא תעשה מסע ומתן עם שיניים. אתה כבר הצלחת במהפכת רפואת השיניים להביא לכל הילדים הקטנים טיפולי שיניים חינם. עזוב אותך ממלחמות מיותרות על עבודות בשבת. פעם זה איזה גשר, פעם זה איזה רכבת. זה כל כך לא מעשי, זה כל כך קטנוני. הציבור לא אוהב את זה. אתם סתם מצטיירים כאיזה מפלגה שרק מתעסקת בדברים מאוד מאוד קטנונים. אז אני אומר לליצמן, תתעסק עם הבריאות, תרוויח שם את הנקודות שלך ביושר. ותפסיק להקשיב לאדמור מגור. כן, ועזוב את מלחמות השבת. לגמרי. סמוטריץ' שלך. סמוטריץ', זה... סמוטריץ', נכון. תראה, זה ברווזון מתוק שהבאתי מאזור מצעד הגאווה בברלין, אני חושבת שהוא ראוי לייצג את סמוטריץ', ועכשיו ברצינות. סמוטריץ'. אני מציע לא לראות את זה. בוא, סמוטריץ', אתה הנציג היחיד של המתנחלים בכנסת. אתה הנציג היחיד שלהם, הדבר שהכי אוכל, לא רק את המתנחלים, את כל הציבור שתומך במתנחלים, את הציבור הימני האמיתי, זה משרד המשפטים. תדרוש את משרד המשפטים, אחרי מה שהילד שקד עשתה שם, זה כבר ברור שאתה יכול לקבל את התיק הזה. אל תתפשר, זה לטובת המגזר ששלח אותך, וזה בסופו של דבר גם לטובת הממשלה, אני חושבת שביבי לא יאסס. תלחץ כמו שצריך, וקח את התיק הזה אליך. אם בצלאל מגיע עוד נציג קטן וחביב, הנציג הזה הוא... רפי פרץ. נכון, הרב רפי פרץ. למה גימדת אותו ככה? אני גימדתי אותו ככה בגלל שיש לו חיי שעה. במפלגה הזאת. אני חושבת, כן, אני חושבת, הרב רפי, שאתה לא תמשיך הרבה מאוד, אנחנו מכירים את המפלגה הזאת, יש נציג, או שבועטים אותו, או שהוא בעצמו בוחר ללכת. זאת אומרת שיש לך קדנציה אחת. תחשוב מה הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות בקדנציה הזאת, ובעצה הזויה, אני אגיד לך ש... תלחם על תיק החינוך, למרות שביקשתי את זה, מושי, קח לו, אני אציע את זה גם לך. קח את תיק החינוך. הנה, דבר פוליטיקאית. יאללה, בוא נתקדם עם רגע, תעשה ההפך. תעשה ההפך ממה שעשו לפניך. אל תעשה הדתה, אל תתעסק בחמש יחידות. תוריד את תשלומי ההורים, אתה רוצה לעזור למגזר ממנו אתה בא? שלא ישלמו כל כך הרבה לישיבות תיכוניות, שלא ישלמו על פנימיות. תעשה דברים טובים, תעשה חסד עם הציבור היקר שאתה משתייך אליו. ברווזון האחרון שלנו, הרב אריה דרי, יושב ראש ש"ס, איפה הוא בדיוק? נהיה לי אותו רגע, כי יש לי ממש מסר... הוא גם עם כיסוי ראש, תעשה אותו הפוך. הבנתי. הפוך, ככה. ככה, אז יש לי מסר אחד... לרב אריה דרי, יושב ראש ש"ס, אני מציע... אריה מחלוף. כן, אריה מחלוף דרי, אני מציע שבמסע ומתן הקואליציוני תדרוש שיעורים בחינם לשפה הרוסית.
אני חושב שכל עולה שמגיע לארץ צריך לדעת רוסית, כי הרי אתה בעצמך אמרת שאי אפשר לא מסתובב במשרד הקליטה בלי לדעת רוסית. אז אם אתה רוצה שכולם ידעו רוסית, אז בבקשה, במסע מתון הקואליציוני, תדאג לכולנו. אז פרוסקין עם נושקה, ולדעתי העורך שלנו, נוטקין, יכול להצטרף ליוזמה הזאת, ולהנחיל את השפה הרוסית לאנשים אחרים. אני יכולה גם ללחוש משהו קטן לאריה דרעי מאחורה. יאללה. בגלל שכנראה זאת קדנציה שבה אתה תחזור באיזשהו אופן לכלא, תדרוש את המשרד לביטחון פנים, תרענן את היחסים שלך עם השב"ס. עברו הרבה שנים מאז שהיית פעם האחרונה בכלא, תיכנס לעניינים שתהיה נחיתה רכה. טוב, עכשיו, סמוטריץ', אפרופו סמוטריץ', תיק המשפטים, בוא נראה איזה ציוץ מעניין של העיתונאי צח שפיצן מתאגיד השידור הציבורי. הוא העלה ציוץ עם תמונה של סמוטריץ' לפני הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד, מה? זה בימי הגירוש מגוש קטיף בטח, לא? כן, לפני, לא, אחרי, אני מניח שזה אחרי. אגב, זו תמונה שצח... זה 2005, אני לא רואה טוב. כן, 2005. נו, אז הגירוש מגוש קטיף, בגירוש מגוש קטיף. זו תמונה שצח שפיצן צילם בעצמו, ואני שואל את עצמי, האם באמת שר משפטים שהיה פעם במדי אסיר יכול לכן כ... אתה צוחק? כן. זה תיקון עולם. וואלה? זה אשכרה תיקון עולם. בוודאי, זה לא שהוא גנב, ולא שהוא רצח, ולא שהוא אנס. ואגב, גם אולי הוא עשה את כל הדברים האלה, אחרי שהוא ריצה את עונשו באופן דמוקרטי. אבל, כששומעים... זאת עבריינות אידיאולוגית. היה מהלך בזוי ומחריד של הגירוש מגוש קטיף, ההתנתקות, מה שנקרא, בצלאל סמוטריץ' עשה את זה. אני חושבת שהוא עשה את מה שנדרש מאיש ציבור. איש ציבור שמגיע לייצג את הימין ולא היה לו מגע עם השב"ס בתקופת הגירוש, שיבדוק את עצמו. אז אני אסכם את זה במשפט אחד ונגיד לך שאחרי ששומעים את תוכניות של סמוטריץ' לבית המשפט העליון, אני בטוח שאנחנו נתגעגע ל-D9 של מוטי יוגב אחרי מה שסמוטריץ' מתכנן לעשות. מוטק, D9 זה היה חיזיון לילה של מוטי יוגב. פה מישהו יעשה דברים פרקטיים. בואי נעשה איזשהו ברק לטובת משהו אחר לגמרי, עוד פעם קמפיין הבחירות. תראי, במהלך קמפיין הבחירות נאסר על נתניהו, כמו שעל כל המועמדים, להציג תמונות של מועמדים עם חיילים. נכון. עכשיו, מה הדבר הראשון שאתה עושה אחרי צום יום כיפור? שותה, אוכל. יפה. ומה הדבר הראשון שאנחנו נעשה אחרי שבוע שלם של בלי חמץ בפסח? נאכל לחם. אז מה ביבי עושה אחרי מערכת בחירות שבה אסור היה לו לפרסם את עצמו בתמונות עם חיילים? אז זהו, אז האמת היא... משחרר. שלשכת ראש הממשלה, באופן מאוד לא ברור, בלי... טיימינג לשום דבר, פשוט הצליחה, החליטה לשחרר. זה כזה חמוד. כן, החליטה לשחרר למערכות העיתונים, תמונות של נתניהו. תקשיבי. חג שמח חיילי צהל, כולם. לא, אבל את לא מבינה, הם הוציאו סדרה של איזה 20 תמונות. זה ענק. של נתניהו עם כל חיילי, כל התמונות שהוא הצטלם עם חיילי צהל במהלך הקפן, ואי אפשר היה לשדר, כאילו בבחינת... מקסים. אני עושה לכם עכשיו דווקא, לא נתתם לי לעבוד בבחירות, אומר לכם עכשיו. לא, זה שאתה לא מבין לדעתי. אני לא חושבת שזה דווקא. אז מה? אני חושבת שזה כמו בוק שילדה בת 12 עושים לה לבת מצווה והיא שולחת תמונות כי ככה היא הכי יפה בעיניה. ככה ביבי הכי יפה בעיניו. ביבי הכי אוהב את עצמו. וביבי מרגיש הכי ציוני והכי טוב והכי שליח. כשהוא מצלם עם חיילים, יש בזה משהו חינני, אני לא רואה בזה פסול. לא, אגב, זה מצחיק, אבל לא רואה בזה פסול. אבל יש עוד סיבה, אגב, למה נתניהו שחרר את התמונה עם את התמונות שלהם כל החיילים. יכול להיות שבקרוב מאוד ייפרד מתפקיד שר הביטחון, הבייבי שלו, עשה עליו כמעט חצי קמפיין בבחירות האחרונות כמר ביטחון, כשר חוץ, כראש ממשלה, התיק הזה יעבור לליברמן, אז הוא אומר, רגע, לקראת הסוף, בוא ניתן לי להתגעגע אליי בתפקיד שר הביטחון, כשעוד אותו זה יעבור. רגע, לפני שהתפקיד עוזב. כן, ליריד שלנו. איזה תיקים לדעתך ביבי משאיר אצלו בשלב הזה? כרגע אין לו הרבה מה להשאיר, יש לו את... להשאיר תקשורת, אבל לא... כן, תקשורת כנראה למקורבו אמיר אוחנה, יכול להיות ש... תראי, ביבי היה רוצה להישאר עם תיק החוץ, היה רוצה להישאר עם תיק הביטחון, זה כנראה לא ממש מסייע, אבל את יודעת, המסע מתן רק התחיל, בוא נראה בדיוק מה הוא יוליד, ואיך בדיוק ביבי יסדר את זה שהוא יישאר עם התפקידים שהוא אוהב, אבל הפעם, הסרט הזה שבו הוא החזיק כל כך הרבה תפקידים בכירים, בטח ביטחון חוץ, הסרט הזה הולך להסתיים. זה הולך להסתיים. ובואו נדבר עם תואם ערד ניר שלנו, איציק סודרי. שלום איציק. תואם ערד ניר, תסתכל עליו. שלום וחג שמח. חג שמח, חג שמח. רגע, בואו נעשה רק סדר, למה בכלל העלינו אותו לשידור? אז האמת שהייתה לי איזו התגוששות מילולית נחמדה עם איציק סודרי במהלך... החג על ציוץ שהעליתי... חברית בין... אבל, חברית. תמיד חברית, הנה אנחנו... אז אולי הראו, הנה, את מצליחה לקרוא מה שכתוב שם, מוריה. זה מה זה מרחוק לי? קמפיין שלהם הפחידו אותנו מקואליציה עם ערבים, ועכשיו מתברר כי מי שיקבע את... אם תהיה קואליציה זו קבוצה אנטי-ציונית, אני מרגישה כמו אצל רופא עיניים, קבוצה אנטי-ציונית קטנה... טוב, אז מה שרציתי... שמתנגדת לגיוס של חרדים לשירות צבאי. איציק סודרי, אתה באמת חושב שאתם קבוצה אנטי-ציונית?
אז זהו שלא, אני תראי, אני חייב לומר שבדיעבד, אחרי קריאה יותר עמוקה של הדברים של יובל, אני כנראה קצת פירשתי אותו מרחיק לכת, לקחתי את זה למקום קצת לא נכון. אבל יחד עם זאת, אני, לי קשה עם השפה הזאת של, של הכללות. זאת אומרת, שהיא הבנה של החברה החרדית, היא הבנה של החברה החרדית להתייחס לקבוצה החרדית כמקשה אחת, ולא להבין שיש שם זרמים ותתי זרמים, ועוד זרמים, ויש את הקיצוניים ויש את האנטי-ציונים, אבל יש רובם לדעתי, להבנתי והיכרותי, זאת קבוצה טובה, איכותית, ערכית, ואתה יודע, וכן, שתורמת ומשתלבת, והיום בכלל יש את ההתפתחות. אבל מה זה יש התפתחות? בתוך החברה החרדית. תקשיב, הרי הרב ליצמן, הסיבה של ליצמן לא רצה להיות שר, אלא סגן שר במשרד ה... זה לא סיבה שהיא אנטי-ציונית? הוא לא רצה להיות חלק ממדינת ישראל? נכון, התפיסה הבסיסית שלהם היא לא להיות חלק משלטון הציונים, אבל אני לא מייצג פה את ליצמן. איציק, אז אתה יודע מה, אני קודם כל חייב לציין שקודם כל באמת לא עשיתי הכללה, כי התכוונתי לקבוצה מאוד מסוימת, אבל בדיוק בעקבות הדברים שאתה אמרת בעצמך, אני נגד הכללות, הרי גם בקמפיין הבחירות הייתה איזושהי הכללה כלפי ערביי ישראל, או בכלל כלפי המפלגות הערביות. לקחו את כל ערביי ישראל כמקשה אחת, כולם לא לגיטימיים, כולם שותפים שלא יכולים אף פעם להשתלב בממשל בישראל, בממשלה. ולכן אני חושב שאפרופו, בדיוק הדברים האלה שאתה אומר, היא גם נכונה אולי גם לגבי המגזר הערבי. אתה צודק 100%, אבל שוב אתה פונה לאיש הלא נכון. תתייחס, אגב, תסתכל בנתונים עצמם. בנתונים עצמם, אחת המפלגות שקיבלה הכי הרבה בקולות בציבור הערבי, זה תנועת ש"ס. על מה שאומר שכנראה הציבור הזה לא מטומטם. הוא יודע למה הוא מצביע ש"ס. ש"ס, שר הפנים, אגב, אנחנו אחרי הבחירות, אז אני יכול לעשות קצת תעמולת בחירות. יאללה. זה בסדר. אריה דרעי זה שר הפנים הכי טוב שהיה למדינת ישראל אי פעם בקדנציה בכלל, ובקדנציה הזאת בפרט, וכמובן לציבור הערבי, מתוך איזו גישה של שוויון, מתוך הבנה של צורך לשלב את הציבור הערבי, את החברה הערבית, ולתת להם באופן מלא ומלא, לא כטובה, לא כטובה, לא כפשוט אנחנו עושים להם טובה, אלא כאזרחים שווי זכויות לתת להם את הכל. אתה יודע, להגיד שהערבים אתכם שווי זכויות זה קצת מרחיק לכת, במיוחד, ובכלל לדבר על שוויון ואריה דרעי, אחרי שהוא ירד כל כך על הרוסים, זה גם קצת מרחיק לכת, אבל באמת אנחנו רוצים... לא, שמה זה ויכוח על אידיאולוגיה, לא... איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, הרי אני אף פעם לא טענתי שש"ס, זו מפלגה אנטי-ציונית, וש"ס גם לא מתנגדת לגיוס לשירות צבאי או לשירות לאומי. להפך, החרדים ההארדקוריים שלא משרתים בצבא, הם שייכים לליצמן ולגפני. השאלה, איציק, למה אתם, או אתם לא, למה ש"ס נגררת אחרי יהדות התורה? זאת אומרת, אם יהדות התורה מנהלת קמפיין נגד חוק הגיוס, וש"ס לא באמת נמצאת שם, למה ש"ס מצטרפת לקמפיין הזה נגד חוק הגיוס? למה ש"ס לא מרימה דגל אחר? למה ש"ס לא מרימה דגל של רבנות נגישה יותר לעם, של רבנות מכילה יותר את העם? יש כל כך הרבה מצביעים של ש"ס שמתמודדים בעצמם עם בעיות מול בתי הדין הרבניים. למה אתם לא מרימים את הדגל הזה? אז זהו, אז קודם כל, ש"ס גם, זהו, אז בוא נעשה סדר. ש"ס פועלת בשני מישורים. יש את המישור הראשון של פה היא בעד, ועושה הכל, והיא אחראית ועומד ואחרי כל הפרויקטים שקשורים לשילוב חרדים בצבא ובאקדמיה. הנה יופי, עד רבה. אגב, שזה אחד, זה תלוי אחד בשני. ומצד שני, כן נוקחת את הקו היותר נוקשה של החברה החרדית, כיוון שזו החלטה שהולכים ביחד. ברגע שאתה הולך ביחד, אם לצורך העניין, במקרה הזה מיהדות התורה, ובכל מה שקשור, אתם רואים את זה כחוק נגד גיוס חרדים, אנחנו רואים את זה כחוק בעד שמירת עולם התורה. זאת אומרת, כל אחד מזווית מהמבט שלו, צריך לדעת איך גם להסתכל על זה. עכשיו, בחוק שאיך שהמפלגות החרדיות רואות את זה, כשמירה על עולם התורה, כשזה זכות הקיום שלנו פה במדינת ישראל, במדינת היהודית, אז כן היא לקחה את הקו היותר מיליטנטי, היותר נוקשה של יהדות התורה, כיוון שזה הדרך שלנו לשתף פעולה, כיוון שביחד זה להביא פה איזשהו הישג לעולם התורה, אבל ש"ס גם יודעת לרכך אותם. עכשיו אני יכול להגיד לך רק מה שיקרה בסופו עם חוק הגיוס. אני עכשיו... במשפט אחד, איציק, אנחנו ממש חרגנו בזמן, במשפט. המון איומים, המון דיבורים בסופו של דבר, מה שהיה הוא שיהיה החוק של ליברמן, אגב, בעצמו יזם עם צוות מקצועי במשרד הביטחון, זה מה שיהיה, עם שינויים כאלה קטנים סמנטיים, כאלה ואחרים, אבל זה החוק שיהיה. איציק סודרי, תודה רבה לך. תודה רבה, חג שמח. יום טוב. תודה רבה וחג שמח.
טוב, אנחנו נמשיך עם הנושא הבא. ארגון תנועת מולד, זה ארגון שמאל שמפרסם כל מיני דוחים בנושאים. ממומן מכספי... הבנתי, אוקיי, לא משנה, נתייחס גם לפרסם איזשהו דוח, שהכותרת שלו, כמה דברים, חמישה דברים שחשוב לדעת על הבחירות. עכשיו תראי, אנחנו... חמש נקודות נואשות של הארגון השמאלני הקיצוני. לא, אז זהו, אז תראי, אז קודם כל אנחנו עשינו גם גילוי נאות, אמרנו זה ארגון מולד שפרסם את הדוח הזה, את המחקר הזה על חמש נקודות על הבחירות. בוא נקריא חמש נקודות ו... תראי חמש נקודות, אני אגיד לך בכל אחת מהן איך נשבר לי הלב על ארגון מולד. לא, לא, בוא נראה אם יש משהו שאנחנו יכולים להסכים או לא להסכים. אחד, מפעל ההתנחלויות בלבבות נכשל. כן, הם טוענים שזה נכשל. אלקטורלית. אלקטורלית, כי זהות, והימין החדש, והאיחוד הלאומי, הבית היהודי הזה, האיחוד מפלגות הימין, לא עבר. זה קטע קורע, כי זה בדיוק מוכיח שמפעל ההתנחלויות בלבבות הצליח. למה? הסיבה, כי המתנחלים, כי חצי מיליון מתנחלים לא רואים את עצמם כשונים, חצי מיליון מתנחלים רואים את עצמם כחלק מהאוכלוסייה הישראלית. גם האוכלוסייה הישראלית ברובה, חוץ מאלה שממומנים על ידי ארגונים אירופיים, רואים את עצמם כחלק מהחברה. את יודעת, צודקת, אני מסכים איתך, יש כבר עובדות בשטח, זה כבר לא 50, 60, 70 אלף מתנחלים, איפה, אתה שואל אנשים שגם בהסדר הקבע, אנשים שגם בהסדר קבע תיאורטי, אבל פתרון שתי המדינות שמבוסס על פינוי התנחלויות, מקובל היום גם על רוב הציבור הישראלי, לא עזור שום דבר. מאיפה אתה מביא את זה? זה המחקרים האובייקטיביים והסקרים שמדברים על פתרון שתי המדינות. אם פתרון שתי המדינות היה משהו שרוב האוכלוסייה הישראלית רוצה, מי שהיה מנצח בבחירות האלה זה אולי אבי גבאי. ברגע שבו יביאו הסכם לסיום הסכסוך עם הפלסטינים, הוא יהיה כרוך בפינוי התנחלויות, תאמיני לי שרוב הציבור יסכים. אם מדינת ישראל הייתה רוצה פתרון כזה, היא לא הייתה מצביעה לבנימין נתניהו, ואני אגיד לך יותר מזה. לא, כי הוא לא מציג... כל הדוח הזה, ברור שהוא לא מציג, כי הציבור לא רוצה את זה. איזו שאלה. אז מה, אם הציבור לא רוצה, אז לא צריך לעשות? לא, כי אם זה פתרון רע, אז זה פשוט פתרון רע. יאללה, בחירות לא מנצחים רק באמצעות קמפיין בחירות. מסכימה או לא מסכימה? כן, אבל אתה יודע מה? אני לא מסכימה. כי הפירוט שלהם פה אומר משהו אחר. הפירוט שלהם אומר שהסיבה שהשמאל נכשל בבחירות זה שהוא לא עבד מספיק זמן מראש. וזאת לא הסיבה. טוב, הסיבה אני... שהשמאל נכשל בבחירות זה כי האידיאולוגיה. לא, אבל זה לא קשור לשמאל. הם נותנים פה ניתוח על הבחירות לא, עצמן. אבל לא, אבל הניתוח על הבחירות האלה לא נכון. נכשל. הניתוח הוא לא נכון על הבחירות. הניתוח הזה אומר שהשמאל נכשל כי הוא התחיל קמפיין נוצץ חודשיים קודם. סיבת כישלון השמאל בבחירות היא סיבה אידיאולוגית, השמאל פשט את הרגל. עשו כאן כל כך הרבה ניסיונות לשלום ולפלסטינים ולתת שטחים, זה לא עבד. כל עוד השמאל וארגון מולד בתוכו לא יעשה בדק בית אידיאולוגי, הוא ייכשל. טוב, אז תראי, בגלל שאין לנו זמן לעבור על הכל, נעשה רק עוד שתי נקודות קצרות. אחת, ההתמרכזות לא מספיקה, אני מסכים. ברור. אז הנה, אנחנו מסכימים עם מולד. הציבור לא מתומזר, אתה לא יכול להתמרכז שאתה שמאל. ועוד סעיף אחד שאנחנו יכולים להסכים עליו, השלטון לא יוחלף בגלל שחיתות ושיסוי בעם. מסכימים? ודבר נוסף, רוצה להגיד לך לגבי החלק הזה, אני רוצה להגיד לך משהו. זה נכון גם לגבי הימין. הם אומרים פה שזה לא מספיק להגיד, אנחנו כמו ביבי רק שאנחנו לא מושחתים, זאת אותה סיבה שנכשל נפתלי בנט. אם אתה אומר, אני כמו ביבי רק אני לא, אתה לא תצליח מימין ומשמאל. יאללה, שער השפוט מריה קור, נתקדם. שער ההשפעות שלי שייך לענייני המסועות. מירי רגב, השרה מירי רגב, ממשיכה במסורת שלה לקמפיין את המסועות. איפה הימים שפשוט היינו קמים לכותרת פעמיינת בעיתון? דוגמית מהשבוע האחרון. שכתוב בה מי מדליקי המסועות. עכשיו זה הופך לחלק מהקמפיין של השרה. כולנו נמצאים כאן לכבודך היום. כמו שאתה אומר, יש דברים שרציתי לומר. מעדיף לעשות את זה פנים אל מול פנים. היום החלטתי שאתה תשים מסורה בתל מזמן לא חיכיתי שמשהו ייגמר כמו הכהונה של מירי רגב במשרד התרבות. יכול להיות שהוא ייגמר, הוא ייגמר, הוא נגמר. סבבה, שזה יקרה כבר, שזה יקרה כבר, כי אני צריכה לסבול גם את המסורות הזה. שרה לביטחון פנים, אני לא יודעת. מתאים לך? לא יודעת, היא תעלה בתקסים של תזמורת המשטרה ותיקח את החצוצרה ואת המיקרופון, אין לי מושג. אבל לעלות באמצע ההופעה של גדעון פוליקר ולתת לאבי נשר את הפרס בו. אבי נשר הוא במאי גדול, הוא אחד המוצלחים שלנו מתחום הקולנוע. סליחה על האמירה, אבל אתה חושב שאם הבן שלו לא היה נהרג ולא הייתה כזאת אמפתיה ציבורית, לא יודע להגיד היא לך. הייתה נותנת לו לא את לא זה? זה שהוא ראוי זה ברור. אבל... השאלה היא מירי רגב הייתה נותנת לו את זה אחרת. אז בוא נגיד, אסכם את הסיפור של מירי רגב במשפט אחד. מירי רגב לא ראה בעיניים, מירי לא אותך ולא אותי ולא אף אחד. מקמפיינת את נכון, עצמה נכון, עד כלות, וקשה לצאת את זה יותר. זה מה שמירי רגב רוצה לעשות, ומשער ההשפעות נעבור לשער הפרחים. ועשינו לכם לקט די...
איך זה אומרים ככה, אין ברירה, צריך לקבל את הלקט הזה של ברכות לחג מכל מיני פוליטיקאים, וזה הפתעה לקראת הסוף. בוא נעבור על חלק מהברכות לחג, ננסה לתת בהם סימנים לפי כל... בבקשה, דוד אמסלם. מה שקרה, שגרתי. זה כל כך מצחיק אותי, הסגסוג ופריחה. סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה חבר מרכז ליכוד, והיינו מתים מצחוק, כי כל החגים הוא תמיד קיבל כרטיסים, ולא היה חק או חבר מרכז שלא שלח לו איחול לגבי שנת סגסוג. כולם מאחלים סגסוג, אז סגסוג ופריחה מאחל גם דוד אמסלם. יאללה, בוא נראה לדוגמה את ישראל כץ, איך הוא מצא לאחל לנו חג שמח, עם מפה שנראית כמו איזה מפת הפקקים, אבל רציתי מכת הפקקים. זה לגמרי כמו מוקד גלגלץ מודיע לאיזה אזורים לא כדאי להתקרב. אבל מה שאת רואה פה זה כל המחלפים החדשים שישראל כץ, איך הוא אומר, הוא גם ככה מתלבש על מירב בן ארי, חברת הכנסת הפורשת הכי חביבה עלינו. חג שמח לכולם, חג שכולו תענוג לי ולכל אנשי הצליה. עכשיו, מחלקה הגרפית המצטיינת בברכות לחג הוא יעקב בן סעדון. תכף תראי את הברכה שלו לחג, אני בטוח שהוא עבד עליה הרבה מאוד. אתה רוצה לספר לציבור מי זה יעקב בן סעדון? מתמודד בליכוד שלא ממש, כן, מועמד בליכוד, בפריימריז של הליכוד, כן. אז הוא עשה משהו עם תוכנת פוטושופ, כנראה קצת ישנה, בסדר, אבל עיקר הכוונה. אתה יודע, זה מזכיר לי את התוכניות של לילית נגר בערוץ אחד בשנות ה-80. ממש מקסים. טוב, מי הבא שיש לנו? והיה גם מירב מיכאלי, לא יודעת אם יש לנו את זה פה, מירב מיכאלי, הנה, מירב מיכאלי כתבה בטוויטר, חג שמח, תכף אשוב, עם תמונה שלה, מחייכת חיוך עגום. אבל הברכה שככה הכי תפסה את ליבנו, ככה את עינינו, הלייבור פארטי הבריטית של קורבין, החצי אנטישמי הזה, לא תאמין, הם מפרסמים ברכה להפי פאסובר לעם היהודי, אבל מה, שימי לב, יש שם כיכר לחם שמאתרת את החג שמח של הלייבור פארטי הבריטי, אבל, דרך אגב, ברגע שהם עלו על הטעות, הם פשוט העלימו את זה אבל תסתכל טוב, אנחנו רוצים לראות שוב את התמונה הזאת, רגע אחד של הלחם בבקשה, אם אפשר, זה לא לחם רגיל, זה לחם קטניות. זה לחם קשר לפסח של קטניות. תסתכל, אם אתה עוצר עכשיו בחנויות הנוחות בתחנות הדלק וקונה סנדוויץ' קשר לפסח, ככה הוא נראה. אני חושבת שמפלגת הלייבור עושה עבודת שטח נהדרת ויודעה לצייר לחם קשר לפסח לאוכל קטניות. טוב, אז האמת היא ש... טוב, אז זה הברכות של החג. דרך אגב, אני רציתי להוסיף עוד איזה שער פרחים קטן, מבחינתי זה הנשיא רובי ריבלין. שהשאיר את רעייתו בבית החולים בלינסון, ויצא כל סוף שבוע, נדמה לי, לאזור חדרה, לחגוג את החג, יחד עם הרמטכ"ל, ויחד עם חיילים בודדים, את כל אלה לסדר הם העבירו ביחד, ורק בצאת החג הוא חזר לרעייתו בבית החולים בלינסון. אגב, כשרובי הביא את נחמה לבית החולים, ונתניהו הביא את אבנר לבית החולים, הם נפגשו בדלתות המסתובבות? לא, אבל אני בטוח ששמעת יותר על זה שפינו את אבנר לבית החולים, מאשר על נחמה, ברור. רובי ריבלין. פרשניתנו הנפלאה והמכוננת על הקו, שלום גל גבאי. שלום וברכה. גל גבאי עיתונאית, גלי צהל, מה שלומך? נפלא. איך את מתוששת מהבחירות? אנחנו רוצים אינפוט אחר, אינפוט מהשטח, אינפוט ערכי וחברתי. תני לנו אותו. וואו, מאתגר. התחושה שלי במהלך הבחירות, ובוודאי בעקבות התוצאות והשיח, בעקבות התוצאות היא שהבחירות האלה לא היו על פתרונות, לא מדיניים, לא כלכליים, אלא על קבוצות השייכות, אלא מאבק בין קבוצות השייכות. מי תהיה הקבוצה, מי יהיה השבט שיקבל יותר כוח, ומי יהיה השבט שיגבר על האחרים. מה עם הפריפריה אבל? איך זה שהפריפריה מצביעה שוב ושוב למי שמנהיג שבט שלא היינו מזהים אותו עם הפריפריה, לכתחילה? אז שוב, אז אני חושבת שזה קשור למה שאני אומרת לך. אני אומרת שאנחנו בעצם הצבענו כדי לראות את דמותנו ואת ההשתקפות שלנו בתוך הקבוצות האלה, את השבטים שאנחנו בתוך הקבוצות. מי ישלוט בסיפור? כי מי שישלוט בסיפור, ישלוט בתודעה, ישלוט בתרבות, ישלוט בשפה, בסט הערכים, ויותר מהכל, ישלוט בגישה. אבל גל, אני רוצה לשאול אותך דווקא, אפרופו העניין הזה של השבטים והפריפריה ומצביעים ליכוד, דווקא לאבי גבאי אולי הייתה הזדמנות כיושב ראש ממוצא מזרחי, ומי שקידם גם את האג'נדה הזאת, בין היתר, נגד ההתנשאות לשיטתו של נתניהו, זה לא הצליח לחלחל לעיירות הפיתוח? אני חושבת שהמוצא האתני הוא לא הסיפור, אלא מי מדבר אל הסנטימנט שלנו, אל סט הערכים שלנו. ואני חושבת שמה שלא מבינים קבוצות הכוח במרכז, נאמר,
המרכז, השמאלני, האשכנזי, משהו לא מבין לגבי הפריפריה, והוא כל הזמן שוב ושוב מתאכזב מהפריפריה שמצביעה ליכוד ומצביעה ימין, זה שהם לא מבינים את הסנטימנט. ואני חושבת שביבי מבין היטב את הסנטימנט. ראשית, סנטימנט של שייכות. ביבי מדבר את הרצף ההיסטורי, את העמיות, את השייכות לעם ולקונטקסט ההיסטורי, מדבר את שיח הנאמנות. אבל זה יכול להשפיע על תושב בסדרות שסובל ממצב ביטחוני ויוצא להפגין נגד במשך שנים ארוכות של בלוני נפץ וטילים וכולי, ובסוף ברגע האמת, בגלל שמדברים לשייכות שלו, הוא אני יצביע? אני רוצה להגיד לך, יש משהו שקודם לכל דבר אחר בחיים, וזה התחושה, תחושת השייכות והזהות שלי. אנשים סיכנו את החיים שלהם, אנשים עשו דרך כדי לעשות את שיבת ציון שלהם. זאת אומרת שאם אני ליכודניקית במסורת שלי, אז לא משנה לי מה הביטוי הפרקטי של הליכודניקיות הזאת, אני תמיד אצביע מחל בקלפי. לא, זה לא מה שאני אמרתי. אני גם לא השלמתי okay. להגיד את מה שרציתי טוב. להגיד. כן, גל, אבל אנחנו פשוט חייבים לסיים, כי התוכנית שלנו ממש הסתיימה, וזה מאוד מעניין לשוחח. אבל אפילו לא הצלחתי להגיד... טוב, את יודעת מה, אז נזמין אותך לתוכנית הבאה שלה, אחת התוכניות הבאות שלנו. אני אשמח, תודה. גל גבאי, גלי צהל, תודה רבה לך. תודה לך, מוריה, שהיית איתנו. תודה רבה לך, יובל קרני, תודה רבה לראשי הציבור שלא לוקחים חופש ודנים. ותודה רבה לתמי שמע שהצטרפה אלינו וסייעה בשפת הסימנים, שיהיה לכם חג שמח. נהיה כאן שוב בשבוע הבא עם תמונות מהמימונה. יאללה, נכון, מימונה. כן, סוף סוף זה קורה. באמת, את רוצה מימונה? אני מתה מימונה.